נשאר לשמח מטפל לו בגינה אבל בלי כל כוונה משגע את פרידה השכנה החמודה זהו מקס מקסימום יש לו סוד קטן מאוהב במקסימה כמובן אבל במקום להגיד לה הוא תמיד מתבייש מחול שטות קטנה הוא מאוד מתרגש יחד לגלות לזאת אותיות חוויות כמו מצחיקות כי זהו מקס מקסימום ברוכים הבאים לעולמו הקסום האות עין לשרגה ענבים ענבים עוד ענבים עגבניות! עגבניות ענקיות עסיסיות! אבל מה צריך לקטיף עגבניות? עליב! עפיפון! עטלף! עגבניות! תשע, עשר, עשר עוגות. על הדבש ועל הדבש, על הדבש ועל הדבש. Okay.
כמה עולות העגבניות? העגבניות? העגבניות עולות... 20? 20? אהה! עגבניות ענקיות! עגבניות ענקיות עסיסיות! עגבניות! עגבניות! עגבניות ענקיות! עגבניות? עוגות! עגבניות ענקיות עסיסיות! עוגות! עגבניות! עוגות! מקסימה! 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 עוגות! מקסימה! עוגות! מקסימה! עוגות! עגבניות! עגבניות על העוגות? איזה אכפרית אופיונית שכמוך! שמקס פגש היום. עגבנייה. ענבים. עבודה. עפיפון. עוגה. אתם יודעים מה משותף לכל המילים? נכון, הן כולן מתחילות באות עין.